ערב שבת שלום ומבורך. אנחנו נמצאים בערב פרשת פנחס. בתחילת התורה מדברת על פנחס שנטל שכר מיוחד, אבל לא על זה אני רוצה לדבר. דווקא בסוף, כשמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה. רש"י אומר להודיע שבחן של צדיקים, כשנפטרים מן העולם מניחים את צורכיהם ועוסקים בצורכי ציבור. מכאן רואים באמת מהו מנהיג ציבור אמיתי, איך מנהיג ציבור אמיתי צריך להתנהג. משה רבנו שומע מהקדוש ברוך הוא את הבשורה שהגיע קיצו, הגיע זמנו להיאסף אל עמו, אין לו מה להיכנס לארץ ישראל שהוא כל כך רצה. אז מן הראוי היה שמשה היה צריך לנצל את הזמן המועט שיש לו להוסיף עוד תפילות ועוד תחנונים, כדי שיבטל הקדוש ברוך הוא מעליו את הגזרה ויוכל להיכנס לארץ, או שיוסיפו לו, כן, שברור ויוסיף לו עוד קצת חיים ויזכה להיכנס לארץ. והנה מה משה רבנו באותן רגעים, מה חושב? עוזב את כל הצרכים הפרטיים שלו, מתרומם מעל עצמו ומבקש מבורא עולם שהקדוש ברוך הוא צריך למצוא מנהיג שיוכל להנהיג את עם ישראל. לא ברור. אדם בצער, אדם בכאב, אדם יודע שלא נשאר לו הרבה זמן. אז לפחות מה שנשאר לו, אומר, טוב, עשיתי מה יכולתי, עכשיו אני אתפלל בשבילי, אעשה לביתי. אני אשתדל שהקדוש ברוך הוא יכפר בעדי, יסלח לנו, יכפר לנו על מה שעשינו, דבר שיקד אותנו להיכנס לארץ. אבל משה לא, נשאר צלול בדעתו, לבקש רק לצורך עם ישראל, לצורך עדת בני ישראל. כל דאגתו, מה יהיה עם ההנהגה? כדברים האלה מצאנו בכמה מקומות. למשל, הגמרא בברכות, איש חטא, הגמרא מספרת על אביו של שמואל, שהיו נוהגים להפקיד אצלו מעות של יתומים. כאדם נפטר, יש לו כסף, וילדיו קטנים, שמר עליהם, כשהילדים גדולים היה נותן להם. כשנפטר האבא של שמואל, הבן שלו לא היה על ידו, והוא לא ידע איפה האבא הניח את הכספים הללו. ואז כולם, כשאמרו להם, לא יודע, ואז כולם אמרו, התחילו להוציא עליו לעס, שהוא אוכל את הכספים של היתומים. לא יכל לסבול שמואל, הלך לבית הקברות לחצר מוות. הגאון מווילנה אומר, זה לא בדיוק בית קברות, אבל נניח מה שרש"י כותב, הלך לבית העלמין, ושם ביקש את אביו, ראה שם נשמות, ביקש, אומר אבא, אמרו לו, מה זה אבא? רש"י כותב ששמו של אבא שלו קראו לו אבא. אמרו לו, אבא, יש כאן הרבה. אומר לו, אני רוצה אבא של שמואל. אמרו לו, הוא עלה למעלה, עלה ישיבה של מעלה. ובינתיים ראה שמואל שהרבה נשמות היו במעגל, ואילו לוי עמד בחוץ, ולא בתוך המעגל. והוא לא עלה למעלה. שאל אותו, למה כבוד הרב לא נמצא, למה בחוץ? למה אתה לא עולה למעלה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא מן השמיים הענישו אותי, כנגד שנתיים לא נכנסתי לישיבה של רבי אפס. ורבי אפס חלשה דעתו מהדבר הזה, לכן גרמתי לו צער, לא מעלים אותי לישיבה של מעלה. בין זה ובין זה, הגיע אבא של שמואל. והוא פוגש את אבא שלו, רואה אותו מחייך, בוכה ומחייך. אמר לו, אבא, למה אתה בוכה?
אמר לו, כי עכשיו ראיתי שבקרוב אתה תגיע לכאן, למעלה. ולמה חייכת? אמר לו, אתה לא יודע איזה חשוב אתה למעלה. אתה חשוב מאוד למעלה. לכן אני מחייך, אני שמח שיש לי בן שמשמח אותי שהקדוש ברוך הוא ופמליה שלו למעלה שמחים בו. אמר לו, אם אני חשוב למעלה, אני מבקש שיכניסו את ליבי לפמליה של מעלה. והעלו אותו לשם. אחר כך שאל אותו איפה הכסף, אז הוא אמר לו, נמצא בבית הרחיים, יש 3 קומות, קומה עליונה זה כסף שלנו, קומה תחתונה שלנו, ובאמצע זה הכסף של היתומים. אמר לו, מה זה? למה כל המחלקות האלה? אמר לו, אם יבואו גנבים לגנוב, אז ייקחו את החלק העליון, זה שלנו. ואם יבוא גשם וירטיב את כל הכסף, וירטיב את הכל, זה גם שלנו. שמרתי שהכסף יגיע ליתומים. טוב, בכל אופן, מה שרואים מכאן, כמה דבר מבהיל. הוא שומע את אבא שלו, אומר לו שהוא עתיד להגיע לעולם האמת, בקרוב, מאוד בקרוב. מה עכשיו אתה חושב על לוי? למה לא תגיד, אם אני חשוב שם, אני מבקש שיאריכו ימים, יאריכו לימים, יתיבו בעדי, יעשו עמדי טוב. אבל לא, הוא חשב, ומה הוא ביקש? שיכניסו את לוי לישיבה של מעלה. זה מנהיג אמיתי שלא חושב על עצמו, אלא חושב על הכלל. אותו דבר מצאנו, דוד המלך כותב, כי אייל תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוקים. והילקוט שמעוני כותב, מה זה כאייל תערוג על אפיקי מים? הרי צריך לומר, כאיילה תערוג. אייל זה זכר, תערוג נקבה. צריך לומר, כאיילה תערוג או כאייל יערוג. מה זה כאיילה תערוג? אלא כאשר האיילה עומדת ללדת, כך מופיע, האיילה מניחה את ראשה בין הסלעים, בוכה וצועקת 70 צעקות, כנגד 70 המילים שמופיעים במזמור למנצח, מזמור לדוד יענך השם ביום צרה. והיא צועקת ומתפללת שבזכות האיסורים שלה הקדוש ברוך הוא יביא מים לחברותיה. למה שלא ימותו בצמא? הקדוש ברוך הוא שומע את תפילתה, שולח נחש שמקיש אותה ברחם, מיד נפתח הרחם וכך היא יולדת. לכן נאמר, כאייל תערוג על אפיקי מים. כלומר שהאיילה, הקדוש ברוך הוא פוקד אותה כשהיא מתפללת על חברותיה שיהיה להם מים. והיא נענית. אבל עדיין לא ברור למה כתוב לשון תערוג על אפיקי מים. כאייל, למה כאייל, סליחה? כאיילה צריך לומר. אלא לפי מה שהמדרש כתב, אפשר להבין, כשהאיילה יושבת ומצטערת על כאבה הפרטי, יושבת על המשבר. ומה שהיא כלומר, ואז כשיושבת דואגת לכאבים שלה. ועל מה היא מצטערת? שחברותיה הן צמאות. זה הכל עניין אחד. כלומר, כשהאיילה יושבת והחיות צמאות, אין מים, מה עושה האיילה? דוחה את הצער הפרטי שלה, כאילו אין כאבים, כאילו אין כלום, אין צער. ומתרכזת בחיי צערן של החיות הצמאות. היא מתאמצת לערוג ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן מים לחברותיה. זו החסידות שלה, שהיא מרחיקה את צערה הפרטי בזמן שהיא צריכה לבקש מהקדוש ברוך הוא על עצמה שירחם עליה. לכן הפסוק מתחיל כאייל ומסיים תערוג. כיוון שהאיילה באותו רגע שהחברותיה זקוקות למים, היא מתעלמת מן הכאב, כי היא נעשית כמו זכר שאין לו צער לידה. כאילו לא מרגישה את הלידה, כאילו לא יודעת כלום מהאיסורים האלה, כך גם האיילה אוטמת ליבה וכל כולה מסורה לחברותיה. זו דוגמה של אדם מנהיג אמיתי. גם דוד המלך היה תמיד שרוי בצער, בצרות, מבית, מחוץ, שונאיו, קרוביו. בכל זאת תמיד הדחיק את הצער האישי שלו וכבש תיסוריו כדי לערוג לקדוש ברוך הוא. אני זוכר בשנת תש"מ,
הייתי צעיר מאוד, ובורא העולם גלגל שאני זכיתי להיות רב במושב בית הגדי, והיה הגיע הזמן, צריך את הכושר. אחרי שהתחלנו כבר בעבודה, אז עלינו למרן רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. ואז היינו כמה רבנים צעירים, זה במושב הזה, זה במושב הזה, זה במושב הזה. אז כל אחד, הרב עובדיה, איפה אתה? במושב בית הגדי. הוא אומר לי, הגדיים צריכים להיות ישים. צריכים להיראה. וכזה, אחר כך אמר לי, איזה עדה המושב? אמרתי לו, תוניס, אמר לי, תוניס הוא ג'רבה. ג'רבה תלמיד החכמים. אל תשנה שום דבר מהמנהגים שלהם. מנהג שלהם הוא קודש. אפילו המנגינות אל תשנה. כשבאתי צעיר בליל שבת רציתי לשנות את המנגינות לחדודי, מזמור של יום השבת, ירושלמי קצת כזה. כי יש את המנגינה של התוניסאי, של הג'רבאים. הוא אומר, אל תשנה גם. באמת חזרתי, אמרתי לנו, עכשיו זה המרן רבנו עובדיה, לא לשנות, אני לא משנה שום מנגינה שלכם. אבל בין היתר בסוף, לפני שחתם ככה רוחנה על החתמה, אומר לי, ואשתך יודעת שאתה רב במושב, מסכימה? אתה לא אומר, מה זה מסכימה רב? אין שום בעיה. אבל לאחר שנים הבנתי מה הכוונה של הרב. כי באמת אדם, הכוונה של הרב, הרי רב שעוסק בצורכי ציבור, לא תמיד הזמנים הם שלו. פעמים קובע עם אשתו, צריך לנסוע לכאן, ואז באה איזו שאלה, באה איזו בעיה, אתה צריך ללכת, צריך לא להיות, וזה נדחה ונדחה. למה? כי בעצם מרן שם רמז לי שצורכי ציבור קודם להכל. קודם להכל. זה מה שבעצם כאן התורה אומרת. יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על עדה. ורש"י אומר, לכאורה איש, לא. ליהודי השבחן של צדיקים שנפטרים מן העולם, מניחים צורכן ועוסקים בצורכי ציבור. יהי רצון שבורא העולם יזכה אותנו לתמיד לעסוק בצורכי ציבור מתוך שמחה אמיתית, אמן כן יהי רצון. שוב, אני בלי נדר אמרתי כל שבוע, אני מדבר מהספר תורת פיך, שבניי שיובראים הוציאו את זה לאור. שבת שלום וברכה.